בגן מאיר הסמוך לדיזינגוף סנטר בתל אביב, צולמו ביום שישי האחרון סצנות לסדרה החדשה של עוד שלוש, משפחה, בה מגלמים השחקנים יהודה לוי ויפתח קליין, בני זוג הומואים, בזמן שהשחקנית מאיה דגן מגלמת את האישה הסטרייטית, שמביאה יחד איתם ילד לעולם. במסגרת הצילומים, ניצלו מפיקים את אירועי מצעד הגאווה, כדי לצלם סצנה עליזה במיוחד, בה נראה משולש ההורים מתווכח בצורה, איך נאמר, לא נעימה במיוחד.